מי עדן. אני רוצה להתחיל... דורית, לא מחרימים כאן את מי עדן? אני רוצה להתחיל, אם לא אכפת לכם, בנימה אישית. אני מהבוקר ככה מסתכלת פה על 70 הסטודנטים בבית הספר לתקשורת של מכללת ספיר, שהחליטו לא ללכת ללמוד תקשורת שיווקית כי שם עושים כסף, ולא ללכת ללמוד רדיו כי שם עושים כיף, אלא שהחליטו ללמוד עיתונאות כי שם אפשר לסבול גם, כי שם אפשר לשנות את העולם. ואני מאוד גאה בכם על זה. הפאנל הנוכחי יעסוק ביחסים בין מגדר לדוברות ויחסי ציבור, והוא יהיה טיפה שונה מהפאנל הקודם. אנחנו ננהל רב שיח, אני אשאל שאלות והדוברים כאן שתכף אני אציג את כולם יענו, וגם אתם מוזמנים ככה בין השאלות להוסיף את השאלות שלכם ולעסוק בהיבטים האלה. שני דברים שהייתי רוצה להדגיש בהקשר הזה, ואני מדגישה את זה בעיקר לאלה מכם שריינו אותי לעבודות העיתונאיות שלכם במסגרת היום עיון הזה, ושאלו אותי על מיעוט הגברים בכנס הזה, ועל מידת הרלוונטיות של הכנס הזה לבנים במסלול לתקשורת. ואני רוצה לומר לכם, פמיניזם לא שווה לזכויות נשים. זכויות נשים אלה זה אחד מהעקרונות החשובים של הפמיניזם, אבל לא בזה פמיניזם מתחיל ונגמר. פמיניזם זאת נקודת מבט שתופסת את הרעיון שיש קבוצות חזקות וקבוצות חלשות בחברה, ושחשוב לשמוע את הידע שנאסף אצל הקבוצות החלשות דרך הפרספקטיבה של מגדר. אבל דרך זה היא גם פותחת לנו הרבה מאוד פרספקטיבות אחרות לראות את אותו הדבר. זה סוג של עין שנפתחת לנו. ויותר מכך, פמיניזם מזכיר לכולנו כל הזמן שמגדר זה גם עניין של גברים, ושגם גברים נתקלים בדילמות מגדריות, ושהשאלה האם את יכולה להיות, להופיע בביקיני או בכלל לא, היא אומנם יותר קשה מאשר השאלה האם אתה צריך להיות או דן מנו או אסי עזר, כלומר או גבר גבר או הומו בשביל להופיע. אז נכון שלפחות יש בחירה, אבל לא הייתי אומרת שהבחירה הזאת היא בחירה רחבה ומספקת שעונה על הצרכים של כולם. ולכן הרעיון של פמיניזם זה להרחיב את הפוזיציות ואת הנקודות ואת מי שאתם יכולים להיות, גם כגברים, גם כנשים, גם כאשכנזים ומזרחים, גם כעניים ועשירים, בוודאי שבמקרה שלכם כאנשים שחיים ולומדים בתוך פריפריה. ולכן כל הדברים האלה קשורים ביחד. וכדי שזה יהיה ברור, וכדי שיהיה ברור שפמיניזם זה לא חס וחלילה נגד גברים, או שפמיניזם מדיר גברים, אז אני אפתח בלהציג את ניסים דואק, שכמו גבר טוב הוא גם עסוק בעוד כמה דברים עכשיו וכזה, כי הוא זה. ניסים הוא בעל משרד יחסי הציבור יוניק, שמתמחה בניהול קמפיינים תקשורתיים ופרסום פוליטי חברתי. הוא עומד מאחורי כמה מהקמפיינים התקשורתיים הגדולים ביותר של השנים האחרונות. אני אזכיר כמובן את זה שהוא היה איש הפרסום המרכזי של מרץ, ושהוא היה היחצן של א' מפרשת קצב. לפני כמה ימים קראתי שהדבר החשוב ביותר ללמוד מפרשת קצב זה לא להטריד אישה שהשם שלה מתחיל באות. לפני זה, ואני מזכירה את זה לא סתם כי אני ארצה לדבר על זה, הוא היה עיתונאי בחדשות ובידיעות אחרונות ועורך המגזין הכלכלי ממון. ליד ניסים יושבת עמל זיאדה, היא מנהלת שותפה בארגון מהפך תער? תרעיר. תרעיר, סליחה. זה עין עם גרש. אוקיי. שעוסק בהעצמה קהילתית וצמצום פערים בקרב אוכלוסיות מוחלשות,
ובין היתר עובד גם עם נשים יהודיות ופלסטיניות אזרחיות ישראל. היא עובדת גם כרכזת תקשורת ודוברות בארגונים ערביים לזכויות אדם, היא חברת הוועד המנהל בארגון הפמיניסטי קיאן, והיא גם, ושוב אני מחברת את זה לצד השני של התקשורת, היא גם מגישת טלוויזיה, מגישת התוכנית אג'נדה ברצועה הערבית של ערוץ 2, בעבר היא כתבה מאמרים באנרג'י והייתה חברה קבועה בפאנל הפוליטי של התוכנית המקצוענים בערוץ 10. אני אגב מנסה לרמוז לכם דרך הדברים האלה שעיתונאות זה גם דרך מצוינת לצאת אחרי זה לדברים אחרים אם רוצים. לידה יושבת אפרת אורן, דוברת איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית, שהוא ארגון הגג של מרכזי הסיוע הפועלים בארץ. המרכזים עוסקים בליווי פרטני של נפגעות ונפגעי תקיפה מינית, והם טיפלו בעבר, רק כדי לסבר את האוזן, ב-40,000 פניות, מתוכם קרוב ל-8,000 פניות חדשות. האיגוד הוא האיגוד של כל מרכזי התקשורת, של כל מרכזי הסיוע, והוא פועל למען הסברה ושינוי היחס בנושא של תקיפות מיניות. גם היא, לפני התפקיד הזה, הייתה עיתונאית, היא הייתה עורכת בערוץ הכנסת, ולפני כן תחקירנית בתוכנית הבוקר של קפה תלעד. ואחרונה חביבה, חברה יקרה, דורית אברמוביץ', מנהלת קמפיינים ומאבקים ציבוריים, ביניהם קמפיין ארגוני הנשים להרחקת עברייני מין מהשלטון, קמפיין נגד פרסומות סקסיסטיות, קמפיין להעלאת שכר מטפלות המשפחתונים, קמפיין נגד העלאת גיל הפרישה לנשים ועוד. היא ריכזה פניות תקשורתיות בממוצע של אחת לשבוע מצד ארגוני נשים במשך 7 שנים, ומיד האישי היא גם הייתה תקופה מסוימת כתבת במוסף הארץ, שנתיים. עברו מהר. אז בזאת אני מסיימת את תפקידי, הדבר היחידי שאני אעשה עוד זה להיות אחראית על השעון, ואני רוצה לבקש לפתוח בזה שכל אחד ואחת מכן, ניסים זה בסדר שאני אדבר בלשון נקבה וזהו? אישה. לגמרי? בלשון אישה? זהו, עברנו עכשיו, אנחנו אוקיי. אנחנו לא נקב. בלשון אישה, לעולם לא מפסיקים ללמוד פמיניזם שתדעו לכן. אז אני אדבר בשם, בלשון אישה, אני רוצה לבקש כל אחת, קודם כל מכל אחת מכם 5 דקות להציג את עצמה קצת יותר לעומק, אין צורך כמובן לחזור על הדברים שאני אמרתי, אבל, ולהתרכז ברעיונות ראשוניים על הקשר בין המקום המקצועי של כל אחת מכם לבין מגדר, ואחר כך אנחנו ניכנס לשאלות יותר פרטניות. אז ניסים, את רוצה להתחיל? את רוצה להתחיל? אני דווקא אתחיל מזה, עובד? עובד. שאפשר להשפיע לא רק בעיתונות, אני אמנם עומד מול, יושב מול סטודנטים לעיתונות, אבל אני חושב שכל מי שפועל במרחב הציבורי, יש לו את הכוח להשפיע על דעת קהל ועל הלכי רוח ועל החלטות ועל החיים של כל אחד מאיתנו. ולא רק עיתונאים, ואף יותר מזה. כל מי שהיה עיתונאי גם מגלה עד מהרה עד כמה עיתונאי נמצא בתוך, יכול להימצא או למצוא את עצמו תוך משבצת שקולעת אותו לאמירות מאוד מסוימות ולקו מאוד מסוים, וזה מאוד רלוונטי לנושא השיחה שלנו. התקשורת הפופולרית היא משעתקת לא מעט. הלכי רוח קיימים, דעות קדומות, תפיסות מוקדמות שעבד עליהן הכלח, ודווקא השינוי יכול להגיע ממקומות שהם מחוץ לעולם העיתונות עצמו. ולא מדובר רק בין, מקובל באחרונה לדבר על על התקשורת כמי ש פועלת בשירות זה או אחר של תמות כלכליות.
בעיקר תקשורת זו, תקשורת אחת משימה תקשורת שנייה, או פועלת בשירות של תמות פוליטיות. אבל תקשורת פועלת גם בשירות של תמות חברתיות. והיא עושה את זה לא מעט, וכל מי שעבד בגוף תקשורתי הוא גם מבין שהוא נמצא, שהוא קלו, בתוך עולם שקשה מאוד לחרוג ממנו. כי אם הוא יבטא עמדה שהיא לא מקובלת, אז הוא חורג מהקו. זה קו שלא, או שלא מוכר, או שקשה מאוד לשווק אותו לאורחים למעלה, או שהאורחים למעלה מתקשים לשווק אותו לאורחים שמעליהם, והאורחים שלמעלה למעלה הם כבר כל כך מחוברתים לתוך מציאות שהיא מגבילה, שכל מי שעבד בגוף תקשורתי מגלה שהחופש ממנו והלאה. ודווקא במקומות שהם חיצוניים למערכות השונות, אז אתם מגלים או תגלו שקל יותר ככה לקחת אצבע רטובה ולדחוף אותה לשטקר. וקל יותר לקחת נושאים שהם קונטרוברסליים ולייצר סביבם קמפיינים ציבוריים, גם אם הם קשים וגם אם נתקלים בחומות של התנגדות. ומתוך ידיעה שהרעש והדיון והעובדה שהתמות האלה עולות לדיון, הם בסופו של דבר הם משנות, זה משנה מציאות, כי אנחנו שמים דברים על השולחן. אני התנסיתי בזה בכמה שנים האחרונות בשני מקרים שהם מובהקים לנושא הדיון שלנו, גם במקרה של א' מבית הנשיא וגם במקרה של א' אחרת של אורלי אינס. ואלה דוגמאות לאיך הנושאים ונושאות המסר מאמתות את הציבור הרחב ומאמתות את התקשורת שבאיזשהו מקום, בטח בהכללה, מייצגות את העמדות שרופחות בציבור הרחב עם, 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 עם התפיסות המוקדמות שלהם ביחס למה האישה ומה הגבר, מה המקום של כל אחד, מה כל אחד יכול לעשות, מה תחום המשחק של כל אחד, מהו משחק התפקידים של כל אחד, מה זה אישה חלשה ומה אישה חזקה, מה אישה חלשה יכולה לעשות כאישה חלשה, ומה אישה חזקה יכולה לעשות כאישה חזקה, ומה מותר לאישה חלשה לעשות, ומה אסור לה, ומה מותר לאישה חזקה לעשות, ומה אסור, אני מקווה שלא בלבלתי. ואנחנו נעצור כאן, בסדר. ונחזור לכל הנושאים המעולים האלה, שכל אחד מהם שווה יום עיון בפני עצמו או תכף. בבקשה. טוב, אז מה אני אספר שלא את סיפרת? אני חושבת שבכלל כל התחום של עיתונות הצלחתי להגיע אליו בזכות העשייה האקטיביסטית שלי. זאת אומרת, וזה התחיל ממש כשהתחלתי את הלימודים שלי באוניברסיטה, שם יש יותר נגישות לעשייה אקטיביסטית, ושם אולי זה גם חישל אותי, עיצב את האישיות שלי, גרם לי לחשוב יותר על עצמי כאישה בחברה שלי ובכלל בישראל, כפלסטינית במדינה הזאת, ולאט לאט זה ככה צומח וגדל. ואת רואה את עצמך מתעניינת יותר בעשייה פמיניסטית. איפה יש הפגנות, איפה יש ישיבות, בוא נעסוק בעניין הזה, ופתאום את בתוך קבוצה של פמיניסטיות, והנה אנחנו קוראות לעצמנו פמיניסטיות. אז משם פתאום מצאתי את עצמי גם בארגון פמיניסטי, ואני שם בוועד המנהל. אבל בכל אופן, לאורך כל התקופה הזאת, זה היה שני דברים שהיו תמיד ביחד. אמא נמצאת בארגונים לשינוי חברתי, וגם עוסקת בתקשורת. אבל מה? זה תמיד היה ככה. זאת אומרת, זה תמיד היה לדחוף את עצמי לתחום של עשייה בתקשורת, אבל זה לא מחזיק מעמד. כי איפשהו יש תמיד את הנקודה הזאת סליחה, עד פה וזהו. אז כן, אז הצלחתי להיכנס למקצוענים, שרדתי שנה, ואז אמרו לי, סליחה, יש התבטאויות לא נוחות ונוציא אותך לחופשה, כאילו שעבדתי שם. אחרי חודשיים אמרו לי, תבואי, נראה לנו שיש לך גם מה להגיד. אמרתי, כן, אבל החופשה שלי יותר כיפית. ניסיתי והצלחתי גם להיכנס לכתבת מגזין במוסף שבע ימים,
שלדעתי הייתי הערבייה הראשונה שכתבה שם בכל זאת כבוד למגזר, אבל איך עשיתי את זה? באתי ואמרתי להם, יש לי כתבה על, יש לי מישהי שהיא כותבת מאמרים סטייל, מאמרים שעוסקים בסקס ומה קורה בחברה הפלסטינית אז אמרו לי, וואלה, יש כזה דבר, משהו כמו סקס והעיר הגדולה כזה, אמרתי להם, כן. אמרו לי, סבבה, תכתבי עליה, וככה כתבתי כתבת מגזין, רק מה שהתפרסמה ביום של הפיגוע בשפרעם. אמרתי, יאללה, כי כתבתי כתבה סוף סוף. אז איך אפשר לספר לחברים? בואו תקראו את המאמר שלי בשבע ימים. ניסיתי עוד פעם למחזר את היכולת שלי בכל זאת לפרסם כתבה מגזינית. ואז אמרתי, טוב, אני רוצה עוד. אז אמרו לי, את יודעת מה? אם את רוצה, לכי תעשי כתבה עם החבר'ה שהיו באוטובוס בלינץ'. איך אני עכשיו אמצא אותם? הסתובבתי עד אחד בלילה בשפרעם. אני, עמל, בכל זאת, להסתובב אחד בלילה בשפרעם, אין מה לעשות, כאילו, זה לא... ולא מצאתי, ואמרתי, אפשר לתת איזו תמונה על שפרעם, לשים אותה על המפה, זה יעזור. אמרו לי, לא, זה לא מעניין. וככה נגמרה לה קריירה קטנטונת. אז זה מתחיל ונגמר. באנרג'י החזקתי מעמד טוב, כי היה לי עורך חמוד שבא ואמר לי, וואו, המאמרים שלך, מה זה מעניינים? ואז הגיע עוד עורך ואמר לי, תשמעי, זה פלסטיני מדי, כאילו, מה העניין? אז אמרתי, טוב, אז זהו, זה ככה זה. אז אני חייבת להודות, אני בהתחלה דווקא אוהבים אותי בגלל שאני פלסטינית. זה סבבה, כאילו, את פלסטינית, את כזאת מגיעה עם ה... חמת מזג כזאת, רבה, משתיקה אנשים, יש לך מה להגיד, העניין זה שיש לך מה להגיד תמיד ככה צלצל לי, אבל עד גבול מסוים כאילו חלס, זהו, עד לכאן וזהו. וגם התוכנית שלי נגמרה, זהו. אז איפה אני אהיה בנקודה הבאה שלי בתחום התקשורת, אני לא יודעת. זה הכל. תודה רבה. לא צריך, לא צריך כל פעם זה, אנחנו בסוף, תעשו, תעשו, יאללה. לכו על זה. אפרת, בבקשה. טוב, אני באמת, הגר הציגה אותי, אני דוברת איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית. אני עשיתי את המסלול ההפוך ממה שאמל עשתה, אני התחלתי דווקא בתקשורת. ומשם ככה הבנתי שבתקשורת אמנם אפשר לעשות דברים גדולים ומשמעותיים ושינויים מרחיקי לכת, אבל הרגשתי שזה לא מספיק, והמגבלות של התקשורת, המגבלות של הרייטינג, של הזמן, של המקום, הם לפעמים קצת, זה משהו שגם דובר עליו כאן, זה דברים שהם קובלים וקצת קשה לשבור את המסגרות האלה, ואני מנסה לעשות את זה עכשיו מהמקום שאני נמצאת בו, באיגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית. אני רוצה לדבר קצת על החשיבות שאני רואה בתקשורת ככלי לקידום המטרות של האיגוד. כמו שאגר הציגה אותי, איגוד מרכזי הסיוע פועל ברמה הארצית כסוכנות לשינוי חברתי. עיקר העבודה שלנו היא מול הכנסת, הממשלה, בתי המשפט והתקשורת, שהמטרה היא קודם כל לקדם זכויות של נפגעות ונפגעי תקיפה מינית, והדבר השני באמת להעלות את המודעות ואת ה... היקף ואת העוצמה ואת החומרה של התופעה הזאת של, שנקראת פגיעה מינית. מדי שנה מגיעים למרכזי הסיוע 8,000 מקרים חדשים של פגיעה מינית, שזה משהו ככה כמות, מספר שאי אפשר להתעלם ממנו ואי אפשר להתייחס אליו בביטול. ובמטרה שלי כדוברת האיגוד זה באמת להביא את זה גם לידיעתם של מקבלי ההחלטות שיעשו מעשה, שיקחו את המספר הזה ויקחו את התופעה הזאת ויפעלו למיגור התופעה. אחד הדרכים לעשות את זה, זה באמת באמצעות התקשורת, באמצעות זה שידברו על זה, ככל שיראו את זה יותר, ידברו על זה יותר, יראו אותנו יותר בכלי תקשורת מרכזיים, לא רק במקומות בשוליים, במקומות הזניחים, אלא באמת במקומות המרכזיים, בתוכניות טלוויזיה המרכזיות, בתוכניות רדיו המרכזיות, בעיתונים הראשיים, ככה באמת יש יותר סיכוי שגם דעת הקהל תתגבש בעניין הזה, וגם הלחץ שיופעל על מקבלי ההחלטות יהיה יותר משמעותי. בנוסף, עוד ככה חשיבות שאני רואה בעבודה שלנו עם התקשורת, זה הרצון באמת להגיע לנפגעות. הסיסמה שלנו, של מרכזי הסיוע, זה את לא לבד. והמסר שאנחנו רוצות להעביר זה שיש את קווי הסיוע 1202 לנשים, 1203 לגברים. כל מי שנפגעה, כל מי שנפגע, תדע שאנחנו שם 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, שיש לה למי לפנות,
וזה ככה מסר ש... זה גם משהו שאני בעבודה כדוברת, אני ככה מאוד מקפידה עליו כשאנחנו נותנים איזשהו אייטם לתקשורת או מוציאים איזושהי הודעה או משהו כזה, תמיד לדרוש התחייבות של הכתב, של העורך, שיהיה סטרייפ, שיופיעו המספרים האלה, זה, אני רואה בזה חלק בלתי נפרד מהתפקיד שלי להעלאת המודעות, זה באמת להעלאת המודעות בקרב הנפגעות. רגע, אנחנו... נחזור. 5 דקות, נחזור. טוב, אין לי מושג איך אני מדברת רק 5 דקות, אבל אני אעשה כמיטב, ממש כמיטב... כן, זהו, זה בעיה, אבל כמיטב יכולתי. אני רק ככה רוצה לסמן היסטוריה. עד לפני כמשהו כמו 7 שנים, היו 2 ייצוגים מרכזיים וכמעט בלעדיים של נשים בכלי התקשורת הממסדיים. זאת אומרת, היה את הנשים הקורבנות, שלרוב מוצללות, לרוב באמת מתויגות על ידי אות אחת, לרוב מתויגות כפריפריה, בין אם על ידי מוצאן אתני או על ידי אפיונים נוספים, כלומר הקורבנות, וכמובן לעולם זה הסיפור האישי שלהן, הן עולם נטולות אמירה פוליטית או אמירה חברתית כלשהי, אלא מה שמחפשים אצלן זה את הסבל הפרטי שלהן. ולעומתן היו אופרה שטראוסים למיניהם, זאת אומרת מה שנקרא נשות קריירה, אני רק מסמנת, כידוע אין איש קריירה, יש אשת קריירה, אז היו את נשות הקריירה, אותן נשים שהצליחו, אותן נשים שעשו את זה, אבל גם שם לרוב דרך הסיפור האישי. למעשה אלה היו 2 הייצוגים המרכזיים של נשים בתקשורת, באמת ייצוגים שבמובן הזה שמרו על ההגמוניה ולא אתגרו את ההגמוניה על התפיסה שלה את מקומן של נשים בחברה. הקורבן לעולם לא מאיימת, היא פסיבית, היא מין אובייקט, כלומר אין לה בעצם אמירה משלה אלא רק מה שהיא עברה. ויש את הקריירה שבמובן הזה עונה מאוד יפה על הפנטזיה הליברלית, שאנחנו יכולות לגמרי לעשות הכל, גם להיות אמהות ולהתחתן וזה, וגם להרוויח הרבה כסף, וממש כל מי שממש ממש רוצה היא גם יכולה, אין שום בעיה לאף אחת, ממש כל מה שצריך זה לרצות. במובן הזה באמת, אני חושבת שבאיזושהי נקודה, אני חושבת ששווה לסמן שבמובן הזה העבודה עם התקשורת וכלי התקשורת לא, במובן הזה לא אתגרו את השיח הדומיננטי. אני חושבת שמה שקרה, ואני אגיד את זה מאוד מהר, מה שקרה באופן מאוד דרמטי לפני 7 שנים, היה בעצם קמפיין קצב רמון. מאותה נקודה ואילך, עשינו מעשה, ועשינו מעשה זה אומר שהחלטנו בתוך שדה מאוד מאוד רחב שכולל כ-90 ארגוני נשים, ללכת ביחד 20 ארגוני נשים ולהרים ביחד קמפיין שכותרתו הייתה להרחיק את עברייני המין מהשלטון. מאותה נקודת זמן, ואני ממש עושה את זה במהרה, בעצם קמה לה מין ישות תקשורתית חדשה שנקראת ארגוני הנשים, ישות תקשורתית שלא עונה על 2 הדיכוטומיות הפטריארכליות של קורבן ורסוס אשת קריירה, או לא ורסוס אשת קריירה, אבל זה יכול להיות דיון נפרד. ובעצם במהלך של 7 שנים, הישות הזאת של ארגוני הנשים תפסה ותופסת מקום מאוד מאוד מרכזי בתקשורת, אבל עדיין נורא מעניין לראות את המיקום שארגוני הנשים תפסו באמצעות זה, או אני רוצה לומר את המקום שבו, כמי שריכזה את הפעילות הזאת, מקום שבו היה לי חשוב למקם אותנו כשדה, בתוך השדה של, בתוך כלי התקשורת, באמת הפכו להיות הגורם המאוד מאוד מפחיד. קודם כל, בעצם הפכנו ממצב של אישה יחידה, כלומר ממצב של יחיד למצב של רבים, אוקיי? שזו הייתה ההפתעה התקשורתית הראשונה. אני זוכרת את הפעמים הראשונות שבהן דבררתי את ארגוני הנשים לתקשורת, זאת שההפתעה הגדולה של עיתונאים ועיתונאיות היה מעצם הריבוי, אוקיי? זאת אומרת, יש הרבה לעומת האישה היחידה ש... מרועיינת. דבר נוסף, אנחנו יצאנו לכלי התקשורת והם לא באו אלינו, אוקיי? זאת אומרת, היינו, מה שנקרא, אנחנו האקטיביות, אנחנו אלה שמייצרות את הניוז.
ודבר שלישי, כל יציאה שלנו לתקשורת הייתה בהקשר של איזושהי תביעה ודרישה שלנו ממקבל החלטות זה או אחר, ממוסד זה או אחר, מול נשיא לשעבר זה או אחר, מול שר זה או אחר. כלומר, בעצם מצב שבו אנחנו הטובות ואנחנו הדורש הדומן הזה, כבר היה ערעור מצד אחד והתגור מצד אחד על הדיכוטומיה שהזכרתי קודם, ומצד שני, אנחנו כן עדיין נשארנו בממדה מסוימת בנישה של הנשים המחשפות. כלומר, בעצם הפכנו, הדבר הזה שנקרא ארגוני הנשים, הפך להיות הגורם, זאת אומרת, איזשהו דימוי של נשים מאיימות ומפחידות, שנורא נורא, זאת אומרת, דיר בלק התעסק איתם, או כמו שאמר איזה חבר כנסת שפגשתי, אמר, אני מקבל פנייה מארגוני הנשים, אני מיד אומר, כן, אני לא מתעסק איתן. מבחינתנו מצוין, כי באמת רוב הדרישות שלנו נענו, אבל מצד שני, אני רק רוצה שאולי, ואולי נדבר על זה ברחבה יותר בהמשך, על המקום שבו החברה משאירה לנו, החריץ הקטן שאנחנו דרכו, ואני כרגע מדברת על עבודה עם התקשורת, אבל זה רלוונטי להרבה מחוזות חיים אחרים, הדרך שבה אנחנו יכולים לגרום לשינוי מציאות, היא דרך שיתפסו אותנו כנשים, לא כקורבנות מצד אחד כפסיביות, אלא ככאלה שבעצם באות ודורשות וטובעות, ועל כן גם נורא נורא מפחידות. כלומר, אנחנו צריכות להיות מפחידות כדי לשנות. יש לי עוד... דקה. אני רוצה אבל, יש דוגמה אחת שאני חוזרת אליה הרבה מאוד, כי בקמפיין הראשון ואחרי זה ניהלנו עוד קמפיינים רבים של הרבה ארגוני נשים ביחד. אני חושבת שאחת הפעולות הראשונות שעשינו כארגוני נשים ביחד, היה ההפגנה מול הכנסת להרחקת רמון מהשלטון, תחת הכותרת לוקחות את רמון טרמפ הביתה, נסענו בוון לכנסת, ואני חושבת שמה שהיה כל כך מרתק וחדשני ומשמעותי ומאתגר ורדיקלי וחתרני וכל מה שאתן רוצות, היה שהחלטנו שאנחנו עושות את ההפגנה הזאת לא מטעם ארגוני אנשים, אלא עושות את ההפגנה כהפגנה של נפגעות תקיפה מינית. כלומר, כנפגעות תקיפה מינית, אנחנו הולכות להפגין מול הכנסת להרחקת רמון מהשלטון. ובעצם במעשה הזה, לכן אני דווקא רוצה את הקשר למילה חתרני, השתמשנו מצד אחד בדבר שכלי התקשורת הממוסדים נורא נורא מחפשים, וזה מה שנקרא את הסקסיות של נפגעות תקיפה מינית, כי לעולם זה נורא נורא סקסי לדבר תקיפה מינית, ומצד שני להשתמש בנרטיב הסקסיסטי והלא סקסי הזה מבחינתנו, כדי להכניס נרטיב אחר שבו לא מדברים בשמנו, לא מסבירים אותנו, לא, אנחנו לא הפסיביות, אנחנו לא האובייקט, אלא אנחנו אלה שאנחנו האקטיביות, ואני כמובן הייתי אחת מנפגעות התקיפה המינית שהפגינה מול הכנסת, אנחנו נפגעות תקיפה מינית שמדברות בשם עצמנו וטובעות שינוי במערכת. אני חושבת שזו... אנחנו עוצרים. זהו. אוקיי, ביי. הצלחתי לעצור את שטף הדיבור של דורית, אני רוצה לומר לכם שזה רגע היסטורי. אפשר משפט אחד? אני חייבת משפט אחד בהמשך לככה, ככה שמטריד אותי כל הזמן. אנחנו מדברות כל הזמן דיכוטומיה של נשים וגברים, ובכן אני לא, זאת אומרת, אני לא גבר ולא אישה, אוקיי? זאת אומרת, אני אישה בוטש לסבית, במובן הזה, וזה אומנם לדיון אחר, אבל אני רוצה לשים את זה על סדר היום, שבמסגרת הפמיניזמים, יש גם פמיניזם קווירי, ורדיקלי וכל מיני, במובן הזה לעולם אני לא אהיה עם אישה עם ביקיני, אני בהחלט אישה עם בוקסר. אז ואומרים שמאבדים את חוש ההומור בשנייה שמזדקים, חותמים על פמיניזם, נכון? טוב, אז גם הפעם לא הצלחתי לעצור את דורית ברגע הזה, אבל רק תבינו שכשאתם מקשים עליי לדבר בשיעור זה קטן עליי. אנחנו עכשיו מפסיקים את החלק הנורא מנומס ועוברים לחטיפת מיקרופונים, כלומר מי שיש לו מה לומר, אנא אמרו את זה. ויש כמובן המון המון דברים שאני רוצה לדבר אליהם, ואני ארצה גם עוד מעט שנעסוק באמת בהיבטים הספציפיים של נושא של תקיפות מיניות עם ההתמחויות של כולכן בעניין. אבל עוד לפני זה אני רוצה לומר ככה, אתן הצבעתן על המגבלות בתוך עבודה, בתוך עיתונים או בתוך מערכות ארגוניות. אנא ספרו לנו על החירויות שלכם. זאת אומרת, מה החירות שיש לכם, למה אתם משתמשים בה, מה המטרה כאן, העלאת מודעות, חינוך וכל מיני דברים כאלה. ועוד נקודה אחת שהייתי שמחה שתתייחסו אליה תוך כדי, עלה כאן בכמה צורות העיסוק בין הפרטי לציבורי, בין התמיכה באישה הספציפית לדיבור בשם
הנשים כולם, או כל התובעים צדק וצדק מגדרי ואחר. גם על זה, כמה, איך משחקים את המשחק הזה של הפרטי והציבורי מול התקשורת, שכל כך אוהבת את הפרטי, אבל גם כל הזמן מדחיקה אותו בכל מיני צורות. המיקרופון שלכם. ניסים, נו גבר, כך. שוב, זה חלק ממערכת ההפעלה התקשורתית. התקשורת צמאה לפרסוניפיקציה. היא מביאה דברים דרך הסיפור, דרך הרעיון, דרך החשיפה האישית. אני אומר כאן משהו שהוא ממש על גבול הטריוויאלי, אם לא טריוויאלי לגמרי. ולכן רק האישי מדגים את הכללי. הכללי לא מדגים שום דבר. הוא לרוב פשוט לא נוכח. אין דיון בכללי. יש רק דיון, יש רק דיון בפרטי. הכללי הוא לא מעניין. אתה מדבר על תקיפות מיניות או על כל דבר? אני מדבר על זה שהתקשורת לא אוהבת לעסוק בנושאים, היא אוהבת לעסוק בפרצופים. וכל מי שפותח עיתון, הוא לא יגלה בשער המוסף כתבת נושא, וכשאני ערכתי עיתון, אז תמיד לנו, כשנתקענו בלי רעיונות, אז נאלצנו להסתפק בכתבת נושא, ותמיד ידענו שכתבת נושא זה כתבה שהיא דאונרית. אז עכשיו, ולכן אנחנו גם, כל הדיון שלנו הוא איך המקרים הפרטיים ואיך הסוגיות הפרטיות אימתו הנחות מוקדמות שלנו, יצרו דיון ציבורי. אין כאילו דיון ציבורי שמנותק מהפרטי או מנותק מהמקרה הפרטי. ובאיזשהו מקום אפילו הפרטי גם דוחף את הדיון הציבורי, הפרטי של המתלוננות מול קצב, דחפו את הדיון הציבורי שקשור למערכת היחסים שמתקיימת בלשכות של בעלי שררה עם הכפופות להן. דחפו את הדיון הציבורי שקשור לאותם אינטראקציות שמתקיימות בין קורבנות או מותקפות לבין מי שממונה עליהן או לבין מי שאחראי לפגיעה. הם דחפו את שורה ארוכה מאוד של דיונים ציבוריים כאלה. האם הדיון הציבורי היה מתקיים לולי הפרטי? אני מניח שכן, אנחנו כולנו נמצאים הייתי רוצה להאמין בסוג של תהליך ליניארי ולא מעגלי, למרות שאנחנו מגלים באחרונה לא מעט תהליכים מעגליים, כמו שירות הנשים למיניהם והדרות הנשים למיניהן, ואנחנו מגלים לחרדתנו שאנחנו לא נתונים בעולם בתרבות ליניארית, שבה יש איזה סוג של התקדמות לקראת שוויון בין המינים ובכלל בין אוכלוסיות מופלות ומודרות. אנחנו, אבל ואני חושב שזו גם דוגמה טובה, אנחנו נושא שירת האנשים בצבא. הוא מטופל כנושא, ולכן, ולא כמקרה פרטי, למי שעוקב אחר הפרסומים. ולכן, הוא לא מופיע בעמודים הראשונים של העיתונים, אין צעקה ציבורית, אין, לכאורה אין נפגע, או אין נפגעת. למרות שלא צריכה להיות נפגעת, אני נפגע מהנושא הזה, לא פחות מכל נפגעת. אנחנו אפילו לא ראינו את האלופה הראשונה בצהל ששוכבת על הגדר, והיא הייתה צריכה לשכב על הגדר על, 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 על הנושא הזה. ואנחנו אולי כל כך נפעמת מכך שהיא אלופה הראשונה בצהל, שהיא נמנעת מלשכב על הגדר. ואולי כדי להיות האלופה הראשונה בצהל, אז זה חלק מהתכונות שנדרשות ממנה, זה לא לשכב על הגדר במקרים כאלה, בדיוק כמו האורחים הבכירים שדיברתי עליהם לפני כן. אבל אנחנו רואים שהנושא הזה מטופל כמו נושא, לא כמו סיפור, ומאוד יכול להיות שלו היה קם החייל, החיילת, הנפגע, הנפגעת,
והיו מייצרים בסוג של האנשה לסיפור הזה, אז, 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 אז החברה הישראלית כולה הייתה מבינה עד כמה הוא חמור ועד כמה הוא קשה. וכנ"ל ביחס לשורה ארוכה מאוד, לעוד נושא שמטופל בימים האחרונים, כי אנחנו רואים כמה, אנחנו יוצאים כאילו מתוך הנחה שיש איזה סוג של התקדמות, ואנחנו רואים שאנחנו ברגרסיה פראית. עוד שנייה מבקשים, כן. אז אני ככה, הפעם אני אסיים בשני משפטים. גם נושא שלטי החוצות והפרסום בירושלים. אנחנו לא ראינו סלבריטי שקמה ואומרת, חבר'ה, אם אתם לא תשימו אותי על השלטים האלה, אני לא אופיע בשום מקום. ומייצרת פרסוניפיקציה של הנושא הזה. ולכן הוא מטופל כמו נושא. והוא לא מופיע כמו מסיבת העיתונאים של א', שבאה ואמרה, הוא תפס את דבר המין שלו וטלטל אותו. שזה יופיע בשידור חי, וזה ייצר דיונים. אז אנחנו מתקוממים על כך שאין דיון בנושאים, אבל אנחנו רואים שאף אחד מאיתנו לא, כשהדיון הוא דיון נושאי, הוא לא נזעק, גם כשהנושאים הם קשים וחמורים מעין כמותם. תודה. כן, אפרת. אני רוצה לדבר מהמקום שאני נמצאת בו, אני רואה בדיוק את הצד השני של המטבע שניסים דיבר עליו. אני רואה הרבה פעמים שדווקא הסיקור, ברגע שהוא סיקור פרטי, ברגע שהוא סיפור של נפגעת, הוא נשאר שם. הוא פשוט נשאר במקרה של הנפגעת ולא ממשיך הלאה. וזה הקושי שלי, זה האתגר שלי, בוא נגיד ככה, בעבודה עם התקשורת. אחת המטרות שלי כדוברת האיגוד זה להעביר מסר שכל מקרה של פגיעה מינית הוא חלק מתופעה רחבה. זה לא הפגיעה עצמה, זה לא הנפגעת הספציפית המסוימת שנפגעה במשרד או בבית או ברחוב או בסמטה אפלה, אלא זו תופעה מאוד מאוד רחבה שצריך גם לטפל בה בצורה כזאת ולא בצורה נקודתית. וזה מסר שמאוד קשה, מסר שהוא קצת מורכב לפעמים להעביר אותו בתקשורת, ודווקא ברגע שנטפלים לסיפור, לאישה שנאנסה, לסיפור המסוים, מאבדים את ההקשר, מאבדים את הקונטקסט ולא מדברים על התופעה, בעצם משתיקים אותה. אז נכון שהנושא של פגיעה מינית הוא מדובר המון, כל יום שתפתחו עיתון, טלוויזיה, רדיו, זה יופיע. תמיד תהיה שם, תמיד, כל יום מופיע סיפור. אבל האם באמת יש דיון אמיתי על המקור, על איך לטפל בזה, על התופעה בכללותה? וזה אני, לדעתי אנחנו עדיין רחוקות מלהיות שם. ואני יכולה להביא ככה כמה דוגמאות מזמן? בקצרה. בקצרה. אנחנו כולנו מהודקות היום. אוקיי. כשעולה לכותרות מקרה של ילדה שנאנסה על ידי אבא שלה, למשל. אנחנו באיגוד ננסה להציג את המקרה הזה כחלק מציר רחב יותר, לדבר על 2,000 מקרים חדשים של גילוי הראיות שמדווחים למרכזי הסיוע מדי שנה. כשמדברים על אישה, כשמסקרים מקרי אונס, הרבה פעמים מדברים על האישה הספציפית שנאנסה. הדיבור על האישה הזאת שנאנסה הוא בעצם חוטא פעמיים. מצד אחד הוא מחליש את הנפגעות, את הנשים בכלל, הוא משאיר אותם קורבנות, חלשות, הן נאנסו, מה לעשות, הם כנראה במצב הזה, וככה כנראה זה יישאר. והוא גם מעלים את המימד החברתי של התופעה. זאת אומרת, יש פה שתי תוצאות שאנחנו מנסות למזהר אותן בזה שאנחנו מציגות את כל מקרה בהקשר הכולל שלו. אנחנו נמשיך. מי רוצה? אני רוצה להשחיל שאלת ביניים שהיא מתרחבת לשאלה הספציפית או לשאלה הרחבה יותר, וזה למה הגענו למצב שבו נפגעת תקיפה מינית צריכה ניסים אותך או אפרת אותך שידבררו אותה, יביאו את שמה, ינהלו סוג של מהלכים תקשורתיים למענה. איך הגענו לשם ואם זה בעיניכם תהליך חיובי או תהליך שלילי ולמה? אני כנראה באופן שלחלוטין אינו מפתיע, הבנתי את השאלה שלך מקודם לגמרי אחרת. וכשלי אומרים תחברי בין האישי למקצועי, אז אני מבינה שמבקשים ממני לעשות את החיבור מתוכי על הפרטי והמקצועי. אז ביותי פמיניסטית, אז אני כמובן נרתמת מיד לעשות את זה. ואני באמת רוצה, אני רוצה לדבר על המנוע הזה, זאת אומרת על הדבר האינטנסיבי והנוירוטי הזה שגורם לקום כל בוקר ולדברר
נושאים שהם לחלוטין לא טריוויאליים תקשורתית. זאת אומרת, להכניס אייטמים על ארגוני אנשים לתקשורת במקצב של 3-4 אייטמים בשבוע במשך 7 שנים, זה לחלוטין לחלוטין לא טריוויאלי, זה קריאת תחת, אני חייבת לומר לכם. אבל צריך איזה מין מנוע משובש כנראה לחלוטין, כי להעדיף את זה על פני, נגיד, להיות אשת קריירה או משהו. ואני רוצה לדבר על המנוע. ואני רוצה, אני חושבת בכלל העיסוק הזה, נקרא לו בגדול העיתונות, ואני בכלל, נקרא לו ביותר גדול העיסוק בפמיניזם, ואני חושבת שהמקום, המקום הזה שבעבורי, וכך אני מצפה מעצמי ומצפה החוצה, שמייצר את המנוע הזה שלדעתי אפשר בלתו, זה המקום שלעולם אינו שוכח את הפציעה האישית שיצרה את המנוע הזה. אוקיי, זאת אומרת, אין ספק שהמקום שביותי נפגע תקיפה מינית, בעצם העובדה הזאת, הפצע הזה מהווה עבורי במשך 25 שנים מנוע לפעילות תקשורתית ציבורית מאוד מאוד אינטנסיבית לשינוי חברתי, כי מהמקום שלי הבנתי גם שזה המקרה הפרטי שלי, אבל באותה מידה הבנתי שאני חלק מתופעה חברתית הרבה הרבה יותר רחבה, בין אם על ידי לפגוש נשים אחרות, בין אם על ידי להתנגד שידברו בשמי, ולכן היה לי חשוב אני להיות דוברת בשם עצמי ויחד עם ארגוני נשים, ובין אם להסתכל מהמקום שאני במובן הזה שייכת למיעוט פוליטי כפול ומכופל ומשולש, ביותי אישה, ביותי נפגעת תקיפה מינית, ביותי לסבית וכן הלאה, להסתכל מהמקום הזה על אוכלוסיות מיעוט פוליטיות נוספות, ולעולם לייצר מקום של הזדהות שמוסיף למנוע הזה שממנו אני עובדת. כיום אני מנהלת קמפיינים של קואליציה של ארגונים שעוסקים באפליה נגד ערבים פלסטינים אזרחי ישראל, והמנוע נשאר בדיוק אותו מנוע, כי המנוע שרוצה ודורש לתת נראות לאוכלוסייה השקופה והמודרת שנקראת נשים בכלל, ובתוך זה, בתוך הנשים יש אוכלוסיות כמובן מודרות עוד יותר, זה אותו מנוע שמניע אותי לקום כל בוקר ולעשות עבודה דומה ביחס לאפליה וגזענות כלפי ערבים פלסטינים במדינת ישראל. ואני באמת באמת מאמינה ואני אגיד את זה אולי הפוך, שאם אנחנו מכחישות או מכחישים את אזור הפציעה האישית שלנו, אנחנו לעולם לא נוכל לייצר את המנוע ונהפוך להיות טכנוקרטים. אני יכולה לומר מה הניסיון שלי, ואולי בזה אני אסיים את החלק הקצר מדי הזה. כן, זאת אומרת, at the beginning ואת the end of the day, אני צריכה לייצר את ההודעה לעיתונות המצוינת ביותר, המקצועית ביותר, אני צריכה לייצר את האייטם שהעיתונאים אוהבים, אני צריכה לייצר אותו בצורה שמאמנה לערכים שאני מאמינה בהם, אני צריכה לייצר את האייטמים שכמובן הם המצוינים ביותר עבור הארגונים שעבורם ואיתם אני עובדת, אני חייבת להיות מקצועית, אבל אני לא אוכל, ואני אומרת לכן מהמקום, זה לפחות מהניסיון האישי פוליטי שלי, כל אייטם שאני מכניסה, אני מכניסה בזכות המנוע הזה, ובלי המנוע הזה תהיה ההודעה לעיתונות הטובה ביותר, היא לעולם לא תעבור. מה, את רוצה לדבר על תורי. גם על כאבי? את תצטרכי תמיד להילחם למעני על המיקרופון, אני בת מיעוטי מסכנה שמתקשה לעשות את זה לבד, אבל כבר אני מיעוט כאן. אז איך, מה הייתה השאלה על כל האישי והפוליטי או הציבורי? על מה שאת רוצה פחות יותר, כן, זה. כי אני ממש לא הולכת להתייחס לנפגעות תקיפה מינית, אני מתנצלת על זה. ההתמחות שלי היא החברה הפלסטינית, וזה מה שמעניין אותי גם בעשייה האקטיביסטית וגם בעשייה התקשורתית שאני עושה, מנסה לעשות בכל אופן. אבל בואו נזכור שבעצם הנראות של הפלסטינים בתקשורת העברית, זה מה שמעניין כאן עכשיו, זה לא, אנחנו לא מדברים בכלל על תקשורת. זה 0.0, אני זוכרת במחקר, זה גדל בחודש האחרון מאוד. כן, אז זה הפך להיות 0.0001. ובמרחב הפצפון הזה, כשמביאים לשם פלסטיני או ערבי ישראלי, אז, ופה ושם התקשרו אליי לשאול אותי, אם את מכירה איזה מישהו, אף פעם לא ביקשו ממני סיפור אישי. אמרו לי, תביא איזה ערבייה כזאת שהיא בסדר, נראה טוב, כדי שנשבור מיתוסים, כי ערבים לא נראים טוב, ואחת כזאת שמתלבשת יפה, מדברת יפה, כזאת קצת פרועה, תביא את זאת ששוברת מיתוסים, סטריאוטיפים.
ואני חייבת להגיד שפה ושם גם ניסיתי לעשות את זה, כאילו, חיפשתי. אבל, וזה בריאליטי, זאת אומרת, לא זכו לי הרבה שביקשו ממני איזה מישהו או מישהי לתוכנית אקטואליה שתבוא ותדבר, תגיב ותהיה חלק מאיזה דיון. זה כבר לא בנמצא. בתוכנית שלי, שנקראת אג'נדה פמיניסטית, בזמנו, כשכולם צפו בה בטח, כי ביום שישי ב-12:30 כולם צופים בטלוויזיה, אבל שם גם אני, כשאני ניסיתי לתת במה לנשים, זה לא היה תוכנית רק של נשים, אגב, פה ושם גם תפסתי גברים. אבל בבמה הקטנה הזאת, אני זוכרת שתמיד גם, בנוסף לסיפור האישי, ולזה שחשוב גם להציג את הסיפור האישי, אבל תמיד ניסיתי, או גררתי את המרואיינת למקום שבו היא גם תנסה לענות על השאלות של הצופים היהודים, בכל מה שנוגע למה חושבים עלייך. איך תנפצי מיתוסים? למה? כי אני חושבת ש... אני לא חושבת שיש את הפריבילגיה להתעסק רק בנושאים אישיים ולהתעלם מהמרחב הפוליטי. אין מה לעשות, זאת במה של תקשורת עברית וזה במונת קטנטונת, אבל חייבים לגלות אחריות מה שנקרא ולנצל אותה כדי ליצור את הדיאלוג ולדבר ולנסות לאתגר את הציבור היהודי שפה ושם מצליח לפתוח את הטלוויזיה בשעות האלה ולדבר איתו. אז אני חושבת שזה מה שתמיד נמצא לי כאן, ואני לא אעזוב את זה. ואני הכי קצרה, תודה. לחלוטין. ניסים רוצה להגיד משהו, ואחרי זה אני רוצה לשאול את השאלה הבאה, בדיוק מתוך המקומות שאת סיימת. אני אתייחס להערת הביניים שלך על הייצוג. יש איזו תפיסה של תום ואותנטיות ביחס לתקשורת. כאילו התקשורת באה לעשות רק טוב והיא מקדמת איזה סוג של טוב אפלטוני כזה, והיא לגמרי חסינה למניפולציות, וכאילו הייצוג כאילו העצמי האותנטי הוא הדבר המושלם. אבל בפועל התקשורת היא משעתקת דעות תרופחות, שלא לומר מוקדמות ושלא לומר קדומות. ואני רוצה ממש להציג מקרה מהימים האלה. מקרה העז, אם מישהו שמע עליו. כן. מקרה העז הוא מקרה קלאסי. מי שפתח היום את עיתון הארץ, ולא... תספר בשתי מילים למי שלא... מקרה העז... אוי, תודה רבה. אז מקרה העז, אייטם ששודר בערב חדש, ב... רגע. את מה נסגר? אני אראה את זה. לא, אבל האייטם קודם כל שודר... אני לא הייתי מתגאה בזה, באמת. ככה. אני זאת שביקרה את זה. את ביקרת או... כן, אני זאת שביקרה את זה. בסדר. רגע, תכף נראה אם אני... מההתחלה, אייטם ששודר בערב חדש ב-0.0 רייטינג, אני לא צוחק, 0.0 רייטינג בחלק בכלל שמשודר בערוץ 23, ואפילו לא בערוץ הראשון שנהנה מ-0.1% רייטינג, על עז שהגיע מבבלי עם סגולות הריפוי של חלב והעזים, אבל כדי ליהנות מסגולות הריפוי של חלב העזים שיעיל במיוחד לפצעים בחלל הפה, צריך לשתות ישירות מן העז. הובאה לאייטם, או התנדבה להופיע באייטם, עובד בהפקת התוכנית, שעליה הודגם הסיפור הזה. גילוי נאות, אני מייצג את הטלוויזיה החינוכית. והנה האייטם הזה עלה במה נסגר, כמובן במסגור שהוא... מגמתי פורנו. עכשיו, קודם כל, דיבר איתי ממש בכניסה לכאן עיתונאי מגלובס, לאחר האייטם הזה שפורסם מאוד בארץ. עכשיו, תראו את המסגור שמופיע בעיתון הארץ. הבחורה, הרי זה פרם אחד מכל האייטם, נכון? גם אם האייטם שר טעם והוא שר טעם, אבל תראו איזה פריים לוקחים מתוך האייטם. הפריים שבו
הבחורה קוראת על ארבע, חלב העז ניגר על, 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 ניגר על, על שפתיה, את העז לא רואים בפריים. מה שרואים זה את הכילוח, רואים טיפה פרווה ככה בפינה הימנית תחתונה של, של, של הפריים. החלב, אולי חלב, אולי לא, ניגר על, ניגר על, ניגר על שפתיה, והאינסינואציה היא ברורה. עכשיו, הפורנוגרפיה, הרי אני מתקשה להאמין שמי שטען שהאייטם הוא פורנוגרפי, מתעורר מעיזים, או מקבל עוררות מעיזים. אני... את כן מתעוררת מעיזים? אנחנו רוצים... לא, כי אולי אני צריך לדבר עם צער בעלי חיים. שחר, אנחנו רוצים... או להזהיר את ציבור העיזים. ניסים, עוד שנייה. שחר, אנחנו נרצה מאוד לנצל את ההזדמנות שאת כאן, כדי לראות גם איך, איך זה נראה מהצד השני, אם באמת מי שהמיקרופון אצלו יוכל להעביר אותו לכיוון של שחר, שגם נשמע את הערות הביניים שלו. עכשיו, המסגור של האייטם, המסגור, וזה אפרופו התפיסה כאילו למה האדם צריך ייצוג, וההנחה המוקדמית היא שהתקשורת היא שוחרת תום. טוב, ניסים, נדמה לי שבזה כבר הסטודנטים שלנו לא מאמינים. בואו ננסה... ותראו, המסגור של האייטם, האופן שבו נלקחו הפריימים המאוד מיוחדים מהאירוע הזה, העז הודרה מהאירוע, אגב. כי אם העז נשארת בתוך האירוע, אז האייטם הוא לא פורנוגרפי. מה שנשאר באירוע זה הבחורה המסכנה. אגב, אז הטיעון הוא שהטלוויזיה... רגע, אני רוצה רגע לספר דברים טיפה מבפנים אפילו. כן. אגב, לאחר האייטם שבאמת היה אייטם תמים גם עם שר טעם, שהיה אייטם תמים, הבחורה שצפה הייתה מאוד מרוצה מהאייטם, הייתה בטלוויזיה וכו' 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 וכו'. כשהתחיל המסגור התקשורתי, אז היא נקלעה לטראומה, ואולי בצדק. היא... מה, אז נתנצל על זה שהראינו את הדבר הזה? אנחנו רגע, בואו נעשה כאן ניסים, בואו טיפה את זה. המסגור היה, ועכשיו המסגור, בואו נתראה את זה כתופעה. ניסים, תן לי להרשות לעצמי את זכות יושב הראש. הבנו, הטיעון אומר שהטלוויזיה החינוכית עשתה משהו ראוי, אם כי כנראה... הטיעון לא מדבר על הטלוויזיה החינוכית. נטול מחשבה, אוקיי, אני מרשה לעצמי לעשות כאן איזה שוג שזה, ו... אנשים כמו שחר בסור טעם שאמרו שזה פורנוגרפי לחלוטין ואני מאוד שמחה שזה הגיע לארץ בחוסר טעם מוחלט השתמשו בזה כדי לייצר פורנוגרפיה ואולי אף להכניס אלמה אחת אומללה לטראומה לחלוטין שחר דברי אז ככה אני כותבת את התוכנית מה נסגר אני בוחרת בין היתר בתוך מספר אנשים את הקטעים שיוצגו. מטרת התוכנית מה נסגר? לאסוף קטעים כפי שהם מתוך הטלוויזיה ולשים זרקור, שעליו אני מתנצלת כאמור אם פגענו במישהו מהחינוכית, לשים זרקור על מה שבעצם הראו לנו רק בלי להגיד לנו שזה מה שהראו לנו ואנחנו כצופים שוב נאכל את מה שמכרו לנו. הקטע במה נסגר מתוך החינוכית, מתוך 23 אולי, של ערב חדש שודר כפי שהוא שלם עם העז הכל בפנים ועם הטקסט שאגב באמת היווה להם בעיה כי אנחנו תרגמנו את הטקסט שבו יושבים שני אנשים מאוד מבוגרים והבחורה כאמור על הרצפה לאורך כל הקטע כשמושפרץ לחלב לפנים ואומרים את רוצה עוד? הנה היא רוצה עוד תבלעי בלט תבלעי וכולי אני חושבת שלא צריך להיות צרכן פורנו מטורף כדי להבין את האופן שבו זה רומז על הדבר הזה, ואגב, תעיד על כך ההצלחה של הקטע ושל הבדיחה, כי בדיחה לא עובדת כשזה לא נכון. זה עובד רק כשהבדיחה היא מה שבנקו נפל בראש של האנשים, והנה, הערת להם את זה ושמת את זה, הוצאת את זה קצת החוצה, ואז זה בולט. אנחנו העלינו את הקטע הזה, הראינו אותו במה נסגר, ואני מודה שהופתעתי מעוצמת האופן שהוא בו הוא אף באינטרנט בטירוף ואנשים הביאו אחד לשני בגלל שהוא פורנוגרפי אבל כמויות האנשים אנחנו מעולם לא קראנו הראינו דברים באמת איומים ונוראים בתוכנית שמשודרים בטלוויזיה ועדיין לא ראינו את הדבר הזה אני רק אגיד הקטע מפאת כמובן כבודה של הבחורה ולא נניח מפאת כבודו של ערב חדש הוא שר מן האינטרנט
כדי שלא נפגע בה. ואם יש מקום שיש לי מקום להגיד עליו דברים בימים אלה של דיון בסתימת פיות, זה כיצד הוא עד הקטע הזה שהוא ביקורתי על הקטע, על ערב חדש, ובעד הבחורה שנוצלה באירוע הזה, בתואנה שהבחורה סבלה. זהו. ולא נגזל כאן זכות הדיבור מהבחורה עצמה. יש לך מיקרופון לידך. כן, לא, אני מצביע. אני רוצה, אני חושבת שאולי זה פותח... לו זה היה גבר, גם היו מתאחדים לזה כקטע פורנוגרפי. ניסים, אני התחלתי את דבריי. הלו. ודאי, וגבר, אגב, הוא רואה אצלנו בתוכניות בדבר הזה, הוא רק לא זוכה לכל כך הרבה צפיות באינטרנט שמשפריצים עליו חלב, כי אנשים פשוט רגילים לראות את זה. או שכולנו רוצים היינו לראות, כולנו מדמיינים את הבחורה על ארבע כשחלב נגרר. השאלה שלי היא כזאת, האם אתה חושב שבערב חדש היו מציעים את זה, סליחה, לגבר לעשות את זה, או שהציעו את זה לאליזבת הבחורה המסכנה לשבת על הרצפה? האם אתה חושב שדן מרגלית, סליחה, לא אישית חלילה, אבל די, האם הוא היה אומר, בכל זאת, בוא בחורצ'יק, בוא שב אצלי כאן, על הרצפה נשפריץ לך את החלב, האם למישהו זה היה נראה אופציה? אנחנו נעצור כרגע. התשובה לא. לא, זו שאלה מצוינת, אבל האם גם הגבר היה הופך את זה לאייטם פרובוקציה? עכשיו אנחנו נעצור כאן, ואני אשאיר את שניכם, אני רוצה להשאיר את שניכם עם שתי שאלות. שאלה אחת היא, האם אכן ערוץ 23 משדר קטעים פורנוגרפיים בלי אפילו לשים לב לזה, משום שהפורנוגרפיה, כאשר היא פורנוגרפיה של נשים, היא כל כך ברורה לנו? זאת השאלה שאני משאירה, רוצה להשאיר את ניסים איתה, והשאלה שאני רוצה להשאיר את שחר איתה, זה מה הדילמה המוסרית כאשר אנחנו מנסות לקדם אפילו טענה אידיאולוגית מאוד מאוד צודקת בעודנו גורמות לאישה מסוימת לשלם על כך מחיר אישי. אני רוצה את הדיון הזה להפסיק. דורית, אם יש לך משהו נורא נורא חשוב לומר, יש משהו, ואם לא, אני רוצה כן, לקחת אותו למקום אני אחר. אני חושבת שמה ש... ובאמת אני רוצה להתייחס למקרה הזה, מה שבעיניי חשוב כל כך, ואולי יכול להשתקף גם דרך המקרה הזה, זה שהוא לא נשאר לשמחתי כבר, לשמחתי ויכוח בין מה שנקרא נשות ואנשי מקצוע. הוא הופך להיות לדיון ציבורי הרבה יותר רחב, אני רוצה, ואני מאמינה שאולי יש שאלה על זה והתייחסות לזה, אני רוצה באמת להיכנס לעולם הפייסבוק. אני רוצה לומר שהקטע הזה היה עליו אין סוף שיירים והתייחסויות ביקורתיות משמעותיות בפייסבוק. לשמחתי, ואני במובן הזה אני חושבת שכשאנחנו מדברות כיום על מגדר ותקשורת ועל נשים ותקשורת ועל פמיניזם ותקשורת, אי אפשר לדלג על המרחב החדש המאוד מאוד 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 דרמטי שקוראים לו פייסבוק, ומה זה עשה לנגישות של נשים ושל תפיסות פמיניסטיות מצד נשים וגברים שלא היו נגישות עד אז, כל עוד כלי התקשורת המרכזיים היו ערוץ הדיבור היחיד, וכל עוד הדיבור על תופעות פורנוגרפיות לטעמים מן הסוג הזה דברו רק על ידי מה שנקרא אנשי ונשות מקצוע. אני חושבת ששווה לי לקחת את האייטם הזה, להסתכל מה קרה איתו בפייסבוק ולהבין מה קרה למפת כלי התקשורת בשנתיים האחרונות. זה נפלא שאת גונבת לי את השאלות, אבל לפני השאלה הזאת אני רוצה לשאול שאלה אחרת, שתיקח אותנו למקום אחר. אני רוצה לנצל את העובדה שיש לי כאן ארבעה אנשי יחסי ציבור ודוברות מצוינים, כדי להעמיד לכם שאלה היפותטית. המרכז לקידום נשים בוונליר מקבל עכשיו $3 מיליון לעשות, הוא לא באמת מקבל, כן, זה היפותטי לגמרי, שלא יהיה לכם טעות. $3 מיליון לעשות קמפיין שמטרתו להעביר את החשיבות של שאלת המגדר לגברים. תורמת ה-3 מיליון אומרת כך, אני חושבת שיותר ויותר נשים, גם אם הן לא מגדירות את עצמן כפמיניסטיות, הן מבינות את התרומה של המחשבה הזאת אליהן. אלא מה? חצי אוכלוסייה בורחת לנו דרך הידיים, דרך התפיסה הזאת שמגדר זה לנשים, ואני מבקשת מכם עכשיו לייצר קמפיין ציבורי ש...
פונה לגברים ומסביר לגברים מדוע פמיניזם זה גם בשבילם. קחו לכם אתגר, תתחילו. אני אגיד לך למה אני אתחיל. גברים יהודים וגם גברים לא, פלסטינים. לא, אני לא אספק לך את הסחורה מסיבה אחת פשוטה, באמת. כי גברים אצלנו זה... שוב, אני, כשאני מדברת בתקשורת, אני אף פעם לא מדברת רק כאישה. אף פעם לא מדברת רק כאישה. אני תמיד מדברת גם כפלסטינית, כחלק מהחברה הפלסטינית, וזה תמיד בא ביחד. אז אני אף פעם לא רואה את עצמי שמה בראש מעייניי את העניין המגדרי כגברים מול נשים או ההפך. זה תמיד יהיה, אם אנחנו מציירים את זה כשני צדדים, אז יהיה חברה פלסטינית מול החברה היהודית, ואיך אני מייחצנת או מקדמת את מעמדי כפלסטינית, כאישה פלסטינית, כחברה פלסטינית. ככה זה יבוא תמיד. אז אני אשמח אם השלושה מיליון האלה יבואו אלינו. ואז נמלא את תל אביב בשלטי חוצות בערבית, בערבית ככה, נשים ערבית. לא יודעת, זה עלה פעם כרעיון, אתה זוכר? אני חושבת שאולי דיברת פעם על זה, שבאמת להכניס את הדברים האלה ללב ליבו של הציבור היהדו, ואם תרצו, לקחו לנו את הרעיון הזה, והם קידמו אותנו ממש. אז במובן הזה, כך אני אדבר על הדברים. לי אין את הפריבילגיה לדבר על זה אחרת. וזהו, ורק שיבואו 3 מיליון, זה הכל. אוקיי, ניסי, מה אתה עושה עם 3 מיליון? נותן אותם לפלסטינים. סליחה, רגע, אני שמתי לב, אני מתנצלת, אפרת, את פותחת. צדק חברתי וצדק מגדרי. אפרת, את פותחת. מה את עושה עם 3 מיליון? אנחנו איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית. וזה אני חושבת כבר עומד בלב העניין, שאנחנו בעצם לא מדברות לנשים, ויש נפגעות ויש נפגעים. והתופעה הזאת של פגיעה מינית זה לא עניין של מין, זה עניין של שליטה, זה עניין של יחסי כוחות, וזה מה שבעצם אנחנו גם מנסות להעביר. ואני חושבת שגם כשאני דיברתי על הסטרייפ עם המספרים, ה-1203 הוא באותו גודל כמו ה-1202, הקו סיוע לגברים הוא כמו הקו סיוע לנשים, חשוב שהוא ייראה באותה מידה. וזה קצת מורכב להעביר את זה בתקשורת, והתקשורת עדיין, אני חושבת, כמה שאני דיברתי מקודם על ההשתקה של פגיעה מינית בנשים, אז פגיעה מינית בגברים זה נושא שהוא עוד יותר מושתק ועוד פחות מדובר, אבל זה קיים, ואנחנו יודעים מנתונים שמגיעים אלינו מדי שנה 1,000 מקרים, מתוך ה-8,000 של נשים, 1,000 הם של גברים, ופגיעה מינית בילדות, אנחנו יודעים שאין הבדל בין בנים לבנות, אז זה משהו שהוא ככה ממש לא עניין של נשים וגברים, זה עניין חברתי שפשוט צריך לטפל בו גם ברמה כזאת. אני רוצה לומר, זאת, יש לי קונפליקט בין לעשות את הקמפיין הטוב ביותר לבין לעשות את הקמפיין הערכי ביותר, ולא תמיד הקמפיין הטוב ביותר מבחינת התוצר הוא הקמפיין הערכי ביותר. אבל אני רוצה לומר, אני ממש חייבת משפט אחד לפני, זאת אומרת, יש איזו הנחת יסוד שאני רוצה להתווכח איתה. והנחת היסוד אומרת שאם הפמיניזם ייקח מחר בבוקר, כולם ירוויחו מזה. ואני רוצה לומר, האמת לא נכון. האמת לא נכון. יש, בגלל שפמיניזם בעצם נאבק ומתמודד מול העוול שנוצר בעקבות יחסי כוח חברתיים, זה יכול להיות יחסי כוח של גברים ביחס לנשים, זה יכול להיות יחסי כוח של יהודים ביחס לפלסטינים, של אשכנזים ביחד למזרחים, של מרכז לעומת פריפריה, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו כן בהחלט חשוב לומר שיש כאלה שמרוויחים מהמצב החברתי הזה. הרי אם המצב החברתי הזה כולם היו מפסידים, אני חושבת שהפמיניזם כבר מזמן היה יכול להירגע, והיינו ממציאים והיינו עוסקות היום בעניינים לחלוטין אחרים. יש מרוויחים כתוצאה משוביניזם, אוקיי? ויש, גברים נמצאים במעמד מועדף בכל תחומי חייהם לעומת נשים, לא משנה באיזה הקשר ניקח, בהקשר הביתי, בהקשר הציבורי, בהקשר התעסוקתי, בהקשר הכלכלי, בהקשר גוף, וכן הלאה וכן הלאה, ולא משנה, וכן הלאה וכיוצא בזה. כלומר, ברמה המיידית להגיד כולם מפסידים, לא בטוח, לא בטוח. עוד יותר אני אומר, ואופם זה לתפיסתי, אני לתפיסת עולמי כפמיניסטית, אני ארצה לרתום אל קמפיין כזה את כל מי שנפגע ונפגעת כתוצאה מיחסי כוח חברתיים. כלומר, ביותי פמיניסטית רדיקלית, לא כזו שרוצה לשמר את הסדר הקיים, אלא כזו שרוצה לשנות את הסדר הקיים, ומעשה ביחסי הכוח החברתיים ובהיררכיה החברתית הזאת. הרי מתוך כך, זה לא פלא שאני יכולה
לדברר בו זמנית מאבקים פמיניסטיים יחד עם מאבקים נגד אפליה של פלסטינים ויחד מאבקים נגד אפליה של מזרחים ויחד עם מאבקים נגד גירוש פליטים וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, אני חייבת במובן הזה, זאת אומרת, זה אינטגרלי לתוך סרט העולם הפמיניסטית שלי, אבל עדיין נשארת אליטה, אותה אליטה שמכריעה על הסדר החברתי הזה, לא בצורת ישיבת ממשלה, אלא באמת כתוצאה מהסדרים חברתיים, שחלק יש חלק עווה ומשמעותי ושמנמן, והאמת גם מאוד לבנבן, שנהנה ומאוד זכרי, שנהנה מההסדר החברתי הזה. אז מצד אחד, כל זה למה אני אומרת? כי מצד אחד, אם הייתי אומרת, וואלה, אני עכשיו לוקחת 3 מיליון, ועושה קמפיין שכולם יגידו שהוא חבל על הזמן, אז הייתי יוצאת עם קמפיין שבאמת הוא הולך על הדעה הרווחת שלי, יש ויכוח איתה שאומרת, גם אתם הגברים מפסידים מההסדר החברתי הזה, אך לא, אך לא כך. ועל כן, במובן הזה, הקמפיין לעולם, ההמשכי שלנו, המשמעותי שלנו כפמיניסטיות, חשוב שיהיה כזה שעושה חיבור בין מאבקים, שעושה חיבור בין אפליות, שעושה חיבור בין מצבים של מיעוטים פוליטיים שונים. ואני שוב חוזרת לפייסבוק, אני יכולה לומר מהניסיון האישי, מקצועי פוליטי שלי, שבעצם הפייסבוק פתח בפניי חיבורים אישיים פוליטיים שלא קרו לפני כן. כי כל עוד, בעצם מה שעשיתי זה ניהלתי קמפיינים של ארגוני אנשים, במובן הזה הנגישות לאוכלוסיות מיעוט נוספות הייתה נגישות מאוד מאוד נמוכה. בעצם מה שהפייסבוק מאפשר זה להתחיל הידברות, קודם כל באמת הידברות בלתי אמצעית, שהיא לא חייבת גם להיות רק בשפה מה שנקרא פרופסיונלית, ובעצם מייצרת חיבורים עם כאלה שנמצאות ונמצאים ומעורבים ומעורבות בתוך מאבקים איתם ומתוך מיעוטים פוליטיים מה נוספים. מה שאת מציעה לנו זה שאם היית מנסה לעשות כזה פרויקט חוצה גבולות, אז בעצם היית מוותרת על התקשורת המיינסטרים לחלוטין ועוברת לא, לא, לא. כולך, או כולך. לחלוטין לא, זה מה שאמרתי. מה שאמרתי זה שאם אני רוצה ליצור קמפיין שבו תפיסה פמיניסטית תעבור ותצליח לרתום אליה גם גברים, הייתי הולכת על המקום שעושה חיבור בין מאבקים ומתייחסת בהקשר הזה ברמה הקונקרטית לגברים מזרחים, לגברים פלסטינים, לגברים פליטים, לגברים מאגרי העבודה וכן הלאה וכן הלאה. אני לא הייתי מצליחה ואני חושבת שגם לא הייתי משקיעה שם את זמני בלרתום אליי את הגבר הלבן היהודי שמרוויח מההסדר החברתי הזה. אני יכול לחלוק? אתה בוודאי שיכול לחלוק. ורגע, רוצים פה, יש כאן איזה הערה מהקהל? לא, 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 דווקא נערה, הערה. זה הערה, כן. אני חושב שהבעיה של הפמיניזם, שאולי רוב יושבי הפאנל לא הצליחו לענות על זה, זה שנורא קשה לדבר על פמיניזם בלי לתארכם בחיבור. בלי שאני מרגיש... רגע, אז בוא נשמע קודם אולי מה שיש לניסים להציע בעניין הזה. אוקיי, השאלה אליך, ניסים, אני מצטערת, היא איך אתה מעביר את הקמפיין הזה בלי לתרחן, בלי לעצבן, בלי להתקרבן, ועדיין כן אולי לומר משהו על היתרונות, שאני אגב בניגוד לדורית חושבת שהם קיימים. אני גם לא משוכנע, יכול להיות שהתפיסה שאומרת שלא קיימים יתרונות לגבר הלבן זה כמו התפיסה שאומרת שהכובש מרוויח מהכיבוש. אני לא חושב שהכובש מרוויח מהכיבוש, ואני גם לא חושב שהגבר הלבן מרוויח או הגבר בכלל מרוויח מהפוזיציה שלו, ואפילו יותר מזה אני חושב שהמשפט הזה מקפל בתוכו, זה סוג של הנחה מוקדמת שאומרת
שהכמות עולה על האיכות. זאת אומרת, הוא מרוויח מהפוזיציה שלו, למה? כי אולי הוא עשיר יותר, כי יש לו יותר כסף, כי יש לו יותר כוח ומעמד. אבל מי אמר שכסף, כוח ומעמד זה הדבר החשוב? אולי הוא מפסיד הפסד אדיר באיכות החיים שלו, בעובדה שהוא לא מבלה עם המשפחה שלו לאורך חיים שלמים, בעובדה שהוא לא חלק מקהילה שהיא חמה ותומכת, מהעובדה שהוא לא חלק ממעגל מוסרי וערכי, כי הוא עסוק בחיים שמונעים על ידי פרדיגמות שונות לחלוטין, ודווקא מתוך הסכמה וקבלה של אותן פרדיגמות, אז אנחנו אומרים הוא מרוויח ולא מפסיד. אז אני חלוק עלייך דורית, אני חושב שזה הפסד גדול, גם לגבר הלבן, השמנמן, הזה שעומד בראש ה... ואיך אתה מסביר, ואיך אתה מסביר לו את זה? אני חושב, אני חושב שהוא מפסיד מהעובדה שאין הורות שוויונית. שנייה רגע. והוא נמצא בחיים שבהם הוא גם לא יכול אפילו לעשות מאמץ לקיים הורות שוויונית, כי הוא יהיה כל כך חריג אם הוא יהיה במקום הזה והוא יסטה מהנורמה, ואני חושב שהוא מפסיד מאוד שורה ארוכה מאוד של פרמטרים שמצופה ממנו למלא אותם, ואם הוא יחרוג מן השורה, אם הוא יחרוג מן השירה, אז הוא יתפס כזר, כמוזר, כהזוי, ואין כל קבלה ולגיטימציה חברתית לנהוג בצורה אחרת. ואיך אתה נות... שנייה דורית. ניסים לקרבן את הכובש. אני רוצה לעשות ההבחנה בין פמיניזם לבין שוויוניזם, ואני נורא מוטרדת. סליחה, שנייה, דורית, אני מבטיחה לך שאני אתן לך את זה, וחוץ מזה אחרי זה תוכלי לצעוק עליי על כל היתר. אני עדיין רוצה לחזור אליך, ניסים, ולשאול אותך איך אתה מסביר את זה. זאת אומרת, אוקיי, ברמת... כי אני רוצה לשאול את זה, דורית. כן, אבל... לא, זה בסדר לשאול את זה, אבל אני לא בטוחה שיש חלוקה שווה של זמן בין כל הדוברות. דורית. אז אני רק רוצה לסמן את זה. תודה. אוקיי. כן, ניסי. אתה מוכן עוד לומר שני משפטים על איך אתה מסביר את זה? לא, לא, בעניין של חלוקה שווה, אני מוותר על זכות הדיבור שלי. גם אני. אני חושבת שיש כאן... אנחנו, אני... אתם מראים מול הסטודנטים שלי איך אני לא יודעת להשתלט עליכם, וזה מאוד מביך. אני, אם ככה אני אעבור לשאלה אחרת, שהיא בעיניי לא פחות מעניינת, נגיד אני הנחמדה. וזו אכן שאלת השימוש בתקשורת האלטרנטיבית ובאופן שבה ניתן להשתמש בה כדי להעביר מסרים חתרניים. ואפרת, כיוון שאת מסרבת להיאבק על המיקרופון, אז אני אאבק עבורך, אז בבקשה. והיא ראויה לשבח על זה. טוב, קודם כל לגבי הדברים שנאמרו כאן מקודם, אני חושבת שלא יהיה כאן מישהו שיחלוק על זה שהחברה כולה מפסידה מתופעה של פגיעה מינית. זאת אומרת, אני לא חושבת שיש כאן מישהו שמרוויח מזה, שהתופעה הזאת קיימת. אז נתחיל מזה, זה מאבק של כולנו, זה לא מאבק של נשים ולא מאבק של גברים. זה שיש עבריינות מינית וזה שיש נפגעות מין וזה שיש נפגעי מין, זה לא משהו שמישהו יכול להרוויח ממנו. לגבי העניין של התקשורת האלטרנטיבית, הרשתות החברתיות, אני רוצה להקדים וככה לספר איזה משהו שאני הבנתי ככה איך שנכנסתי לתפקיד כדוברת איגוד מרכזי הסיוע, שתפקיד של דוברת זה לא רק ליחצן את העמותה, אלא להיות שם גם בשביל הנפגעות. בשביל הנפגעות שזה בדרך כלל פעם ראשונה שלהם בתקשורת, פעם ראשונה שהן פוגשות עיתונאי, וככה אני גם מנצלת את ההזדמנות לפנות למי מכם שהולך להיות עיתונאי. והחשיפה התקשורתית הזאת היא מצד אחד באמת היא תורמת לנו למאבק שלנו, מסייעת בשבירת קשר השתיקה. מצד שני לפעמים התקשורת חוצה את הגבול שבין לשבור את הסוד ובין לחדור לפרטיות של הנפגעות. והסוד חשוב שיחשף, אבל חשוב גם לכבד את הפרטיות של הנפגעות. וזה משהו שעדיין בתקשורת לא לגמרי מוטמע העניין הזה של לכבד את הפרטיות של הנפגעות, וההבנה שכשהתקשורת פורצת את הגבול הזה וחודרת לפרטיות, היא למעשה גם עלולה לשחזר ולהנציח את הפגיעה. וזה משהו שאני ככה עומדת בתווך בין הנפגעות ובין התקשורת ומנסה לעשות את האיזון הזה. ובהקשר הזה גם אני, ככה זה גם הקושי שלי עם רשתות חברתיות ועם תקשורת אלטרנטיבית, העניין הזה שזה לא לגמרי מוסדר, כל העניין של הפרטיות ולא לחשוף שמות וכללי אתיקה, ולי יותר נוח לעבוד עם התקשורת המסורתית מהסיבה הזאת פשוט, מהסיבה ששם הכללים יותר ברורים, יותר מוגדרים, לא כל אחד יכול לפרסם מה שבא לו, ורק בדיעבד פתאום מגלים את זה, ולא בטוח אם אפשר להוריד או אי אפשר להוריד,
החוקים הם יותר ברורים, יותר מוגדרים, ובנושא הרגיש של פגיעה מינית, אני, לי כדוברת יותר נוח, למרות שיש לנו דף פייסבוק, ואנחנו כן חברות בכל הפורומים ומנסות ככה להיות פעילות, אבל ברמה של דוברות אני עובדת יותר עם התקשורת המסורתית. אוקיי, בשם העדפה המתקנת השאלה הזאת הייתה מופנית לאפרת בלבד, ועכשיו לכל אחד מכם יש שני משפטים בדיוק לסיים את הטיעון. דורי, קחי. יש לי רק שני משפטים לומר. אני חייבת לומר שבמושב הזה הרגשתי רגרסיה מאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, לשנה א' פמיניזם. קודם כל, פמיניזם זה לא שוויוניזם, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו לא במצב שכשאנחנו מדברות פמיניזם אנחנו מדברות שוויון. אנחנו במצב ממש ברמת הסלוגן, וזה בעייתי, במצב שבו אנחנו קודם כל צריכות לתקן אפליה בכל תחומי החיים. וכדי לתקן אפליה היו כאלה שיצטרכו לוותר על פריבילגיות, אוקיי? ואותם אלה שיצטרכו לוותר על פריבילגיות לא בטוח ימהרו וירצו לעשות את זה, ואני יכולה להבין את זה, כי גם אני כיהודיה אשכנזיה נהנית מפריבילגיות מסוימות, ואני לא יודעת מה יקרה ביום שבו אי פעם אם אני אצטרך לוותר עליהם עסקה לא פשוטה. המשפט השני, המשפט השני זה משפט שאני חייבת להתייחס לנושא של פגיעה מינית. סליחה אפרת, פגיעה מינית היא מנגנון שמסדיר יחסי כוח בחברה. ואני חושבת שיש כאלה שמרוויחים מזה שיש תופעה של פגיעה מינית, אז זה ממש, וזה לשיעור נפרד, אבל להגיד שכולם נפגעים מפגיעה מינית, כלומר כולם נפגעים מעצם התופעה, אני ממש, בואו נחזור לשנה א'. או okay, שבואו נסכים שיש יותר מצורת חשיבה פמיניסטית אחת, דורית. כן, בבקשה. אני או אפרת? את? אפרת. אפרת. משפט סיכום. שני משפטי סיכום. טוב, זה, אני חושבת שאמרתי את העיקר הדברים שרציתי להגיד, ובאמת תיארתי במעט את העבודה שלי כדוברת האיגוד ואת המחסומים מול התקשורת, ואני באמת, חלק מהעבודה שלי כדוברת האיגוד זה גם לעבוד עם העיתונאים, וחלק מהשינוי לדעתי הוא גם בתקשורת עצמה. זאת אומרת, ברגע שהעיתונאים ואנשי התקשורת יבינו יותר, יכירו יותר את תופעת הפגיעה המינית, הם גם יסקרו אותה בצורה טובה יותר, וסיקור טוב יותר יכול להוביל לשינוי ולמהפכה חברתית, וסיקור רע יכול להנציח תופעה וגם לגרום להגברה שלה. אז ככה זה משהו שמאוד חשוב שישב לכם בראש, לכל מי שמתכוון לעסוק בתחום הזה. עמל, בבקשה. כן, אני אתייחס רק למופע שהובילו אותו שני גברים, הראשון ניסים. ניסים קרבן את המעוול. הוא רוצה שאנחנו נבין את הכובש. אני לא מבינה איך עשית את זה. לא, זה מה שעשית. ומעבר לזה, אני חייבת להגיד לך, להטריח את... אני להבין אני לא מבינה. זה מה שהבנתי, אבל תסלח לי, כנראה העברית שלי. בכל אופן, אני גם... אני לא יודע, אני, אתה יודע מה? ככזאתי שלא מפסיקה לדבר על הפלסטיניות ועל העובדה שאני מופלט ומופלט ומופלט וזה מטריח, תטרח. אני, מה אני אעשה לך? כאילו גם להיות קורבן וגם להגיד לי, אל תבכי. אני מתנצלת שהבאתי אותך לא נכון, אבל אני חושבת שאתה מאוד מאוד קראו בעיון את... כל מה שעומד מולכם, צפו בעיניים ביקורתיות במה שמשודר והתרחקו מעיזים. תודה רבה לכולם.